במקום להתעסק עם מה להגיד או מה לעשות עכשיו, אני יכול להתעסק עם עומק הנוכחות. ואז ממילא יצאו כבר דברים איכותיים יותר, ברמת המילים, ברמת הפעולה. איזה סוד פשוט וגדול זה, שיכול להשפיע על כל החיים, ולאפשר לי לדבר בצורה יותר איכותית, לעשות דברים יותר איכותיים ומוצלחים. פשוט במקום להתעסק עם העשיות, עם הפעולות, להתעניין יותר בפרזנס שכרגע נחוות, להעמיק את זה. אז ברור שעולים דרכי כל הזמן דברים. תמיד יעלו דרכי פעולות. תמיד יעלו דרכי... נכון, אני לא יושב ככה כל הזמן. אני ארצה לאכול, אני ארצה להשתין. יעלה בי משהו לעשות. אסף כתב פתאום ספר. אתם זוכרים את הספר שאסף כתב? שהוא הביא לפה יום אחד, וחלק מאיתנו קנינו ממנו. נזכר בשופי. נזכר בשופי. ברור שלפעמים, כל הזמן, מדי פעם, רוב הזמן יוצאים דרכנו דברים, פעולות, התנהגויות, אנחנו לא דוממים חיצונית. אז לא צריך לדאוג לגבי זה, לא צריך לדאוג לגבי מה לעשות. אפשר לטפח, לשדרג את הנוכחות שאנחנו חווים. ואז ממילא, כל פעולה שיוצאת היא יותר איכותית, היא יותר במקום, היא מלאת יותר עוצמה, יותר דיוק, יותר השראה. והאקספטנס, שזה פוינטר יפה שעלה בפגישה היום בינתיים, אפשר מדי פעם לכוון אותו לכל דבר, במיוחד דברים שמטרידים, אתגרים, צרימות. אני יכול לכוון אותו לדברים בתוכי, אני מרגיש איזושהי אי נוחות בתוכי, acceptance. למשל,